פרולוג 2021. איך נולד הסרטון הזה? נכנסנו פה לאולמות האבירים, בתוך אקו. כמעט יצא לי פיפי, באמת. התחלתי לצלם, לצלם, לצלם עם הטלפון. אמרתי, אני חייב להעביר את זה לכם, הרוכבים. ויצא פרש, יצא לא טוב. התארגנו טיפה טוב יותר, ופשוט חייבים, אני חייב, באמת חייב להעביר לכם את איפה, מה הולך לקרות פה בדבר הזה, איפה אתם הולכים לעבור. אבל מגיעים מאזור הכיסאות, מתוך חפיר, מכיוון הים, חוף הים, אגב אומר חול, טיפה חול, יהיה טיפה חול, באים פה, מקיפים פה את כל הדבר המשוגע הזה, את הרחבה המדהימה הזאת, נכנסים, עולים מדרגות, יורדים מדרגות, ממש מטמטם. אני מאוד מאוד מקווה שמה שאתם רואים עכשיו משקף את מה, את מה שתחוו ואת מה שאני רואה פה בפועל. זהו, אנחנו עוד רגע נעשה עוד סיבוב, אנחנו נעבור רגע מקום כדי שתוכלו לראות יותר ויותר. בגדול, אין עדיין אישור סופי להיכנס פה ממש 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 פנימה, אבל גם מאוד רציתי להראות לכם את זה, וגם יש פה מזגן. דורימה, עם פרבלסט, עם פרבלסט, דורימה. אין חשש, לא יורדים את זה. קיצור, פרולוג שלא האמנתי שיכול לקרות כמותו, ואני כל כך מתרגש להכניס אתכם לפה, לדבר הזה, והאישורים שקיבלנו, נדיר, אנחנו עפים מזה. מקווה שגם אתם.